מה עושה בן אדם שיש לו משרד קיים, משרד מגעיל, נגיד לפני 10 שנים, ממש מגעיל, כמו שדיברנו על זה עם קירות גבס או כל מיני סגירות לא יפות, מאוד לא מודרני, והלך למשרד של חבר שלך, משרד סקסי, הוא אמר, זה עבודה נתנו, מה זה כיף לעבוד פה וזה. הוא אומר, יאללה, בא לי לקחת את המשרד שלי, לרענן אותו, בוא נגיד ככה. מה הוא עושה? הוא לוקח מעצב פנים. בוא נראה. קיבלתי תשובות אחת. הוא זמן לבוא 050. בוא נעשה סימולציה. תפנה אליי. היי מיקה, יש לי משרד ישן, אני רוצה לעשות משרד חדש. היי לקוח, מה העניינים? בוא נקבע שיחה, ניפגש, נעשה אפיון פרוגרמה. מה זה הפרוגרמה? עוברת על סדרת שאלות. מי אתה? כמה עובדים יש לך? כמה חדרים אתה רוצה להקצות לטובת חדרי מנהלים? קודם כל מתחילים מה אופי החברה ואיך הלקוח רוצה להרגיש במקום הזה, איך הוא רוצה שהעובדים שלו ירגישו.